אז מה קורה חברים? כן, אני SY סנייפ מאחד עם יוטיובר בשם נייטקרולר. הוא לא בדיוק יוטיובר, הוא כן יהיה איתי ועם פוקסי בסרטונים. לא תמיד, אבל ברובם. עכשיו אנחנו מכינים טראפ לחברים שלי בשרת. זה נראה כמו סתם מקום VIP תמים, לא? אבל בעצם שאני אעמוד בתוך הקופסה הזאת ושאני שובר את הטורץ' הזה, זה יפתח חור שיוביל לוויד. תדגים לנו נייטקרולר? אוקיי. לא, אני עומד פה. עכשיו תלך לשם. לא! נייטקרולר, לא! אוקיי. אל תיפול עוד פעם. וואי! אוי ויי! אני תסגור את זה חסמתי דחוף, תסגור את זה. לפני שאני אמות עוד פעם. אוקיי. אז נייטקרולר הולך לריב עם פוקסי פה בזירה. ושנייטקרולר יגיד לי עכשיו. רגע, אקסנייפ. אני אשבור. אקסנייפ, צריך לעשות פה שזה ייפתח, התבלבלנו. כן. פתוח. מה הם יעשו שנגלה שבכלל בנינו את הטראפ בקריאייטיב? הם בטוח יגידו, זה לא אפשרי. לא, בואי. יאללה. כן, ככה. בוא נעשה שיש למטה בדרוק, כי אם זה לבוא לזה, הם בטוח יבינו שזה היה קריאיטיב. חייב בדרוק. כאז הם תצבנו לא אוהבים קריאיטיב חר. בסדר, אז אני יורד לשם ועושה... כן. פשוט זה הולכת להיות מתחם מטורפת. אוקיי, אז למטה פאקינג לי, מה? נעשה What the fuck? בדרוק. עשיתי, רגע, עשיתי לזומבי, תגידו לי אם זה אפשרי, עשיתי לזומבי מייס, והוא על עכשיו 1 HP. הוא על לב 1, זה לא אפשרי. עשיתי לזומבי מייס והוא על לב 1. מה? פאק. שמתי אבל דריפסטון למטה. סתום סבא. אומייגאד, איך הם את... צריך לשים, נלך איזה ככה טראפ זה. הם גם ככה ימותו. זה פול דמג' ענק. אוקיי, זה... צריך לקחת קצת מים. אין לי פה איירון, אז אני... אז סגרת... נכון. אני אכנס למערה, אין לי פה איירון. אני מחפש איירון עם פול נדרייט. אולי עכשיו נעשה את זה? את מה? את אתה הטראפ. עדיין... עוד זומבי. די, ניקו עושה את הזירה. אני יושב בדיימונד, אני ילד טוב. לידור, אם אתה מפר את החוקים, אז אתה לא מקבל את הדיימונד שלך. אוקיי. אתה רוצה את האוכל שלי? אוקיי, אפשר להתחיל את הקרב. רגע, אני צריך לאכול. שנייה. עשיתי דמג'. יאללה, אתה מוכן? הלו, שבאסו. עכשיו! מה? עצור את הקרב. לידור, מה הייתה לך? אל תיפול.